Well, I'm Israeli. I'm a natural born fucked up Israeli. With all of the army, the Judaism, and the patriotism, and the Zionism. Fucking Israeli hero picture. Staring at the eyes of his grandmother. Ufo po khalas, lo khalas. לא חלס אחינו, זה אחר שלנו. זה הכל בגללי, נותן לנו צ'אנס להחזיר לך. אין מה להחזיר, אופו. אופו, פנו. אתה יודע מה? אתה יודע מה, זה אתה צודק. אין מה להחזיר, ואנחנו אשמים, ואין מחילה. תדליק. נו, תדליק, מה אתה מחכה כפחה? תדליק, נו. ממש לא. לא, לא, אל תערבבי אותי, למה? אני ממש כן. אני מבין טוב מאוד. אם באת בשביל לעזור, היית הולכת כבר. עכשיו תסתכלי עליי טוב. אם את עושה צעד לא נכון, את תשלמי עליו. שמעת אותי? משקה, לא יגיע שום דבר, כולם מתים. לפחות היו משאירים איזו מימייה, נזונות. מפקד, שמחתי עליך, מפקד. אתה מאמין באלוקי ישראל? אתה מאמין בתורה? תענה לי. זה לא עניין של אמונה באלוקים. אתה מאמין או לא מאמין? Staring at the sacred wall across the needle. אני חנוק, עבר עליי! סולד אותך! גם אני סולד אותך, יזמן! לא בפנים, טוב, גבר. אני בן זונה שקרן. הנה, גם את זה את יודעת.